שלום, אני זיו מקבוצת סטורמקרס. היום אני נמצא במשרדים של אסוס בשביל להציג את העכבר רוג גלדיוס. אני משחק במחשב G752 של אסוס, 32 GB RAM, GTX 980M, i7 דור שישי ומסך עם 17 אינץ' עם G-Sync. אז אחרי כמה משחקים, גם במשחקים רשמיים ששיחקתי עם העכבר, היה לי ממש קל להתרגל אליו, המשקל שלו גם טוב, קצת יותר כבד מעכברים אחרים, אבל עדיין לא משהו שקשה להתרגל אליו. הגלגלת לא רגישה כמו בעכברים אחרים. אם אתם מחליפים נשקים בגלגלת או קופצים מהגלגלת, באמצע המשחק זה לא יקרה. העכבר דומה גם לעכבר אחר בשוק, שהוא הדאטאדר, רק שלזה יש קצת שיפורים. החיישן של העכבר הוא אופטי, שזה ממש טוב למשחקי FPS, הוא לא מתעכב, הוא גם לא יקפוץ באמצע המשחק כמו עכברים אחרים שיש להם בעיות כאלה. הדרייבר של העכבר נוח לשימוש, אפשר להגדיר עד ל-6400 DPI, יש גם 2000 הרץ פולינג רייט. בדרייבר אפשר להגדיר כל דבר שאפשר לחשוב עליו, תאוצה, תאותה, לא משנה מה תרצו, יש את זה בדרייבר. בדרך כלל אחרי שמשחקים הרבה, היד מזיעה. עם העכבר הזה לא קרה שאיבדתי אחיזה בגלל שהזעתי. בהתחלה חשבתי שהעכבר יעמוד בציפיות. חשבתי לא יודע, לא התרגל אליו, אני לא הצליח לשחק איתו, אבל באמת שתוך שנייה התרגלתי, אמרתי, טוב, זה העכבר שאני נשאר איתו וזה העכבר שאני רוצה. איפה האוכל? זיו, רגע, זיו! זיו! שנייה אבל, רגע!